הגוון בנקודה של הימים האלו, ימי המצורים והשת הימים והתשבו, יש בזה הרבה הרבה לדבר. זה אחד מהזמנים היסודיים בעם ישראל ודאי, ואני חושב שבכל מערכת הזמנים שאנחנו מכירים, זה פסח, שבועס, סוכס, פושקן, ראשונים, קיפר, אני חושב שאנחנו הכי פחות מרגישים ומשתתפים ועולים ומנצלים את הימים האלו. אז אני אשתדל קצת להסביר נקודה שאני חושב שחשובה פה. במפורש המטרה שלי הוא לא לתוררות, לא להגיד שיחה, אלא פשוט להסביר, כמו שאומרים, כמו בצורה של יותר שיעור משיחה, כמו למצורה, להסביר כמה נקודות שאני חושב שחשוב פשוט להבין אותן. אני רוצה להתחיל להסביר, יש פרשה שלמה בתורה שאנחנו קראנו אותו לפני שבועיים, פרשה שאני חושב שאנחנו פשוט, כמובן אני לא מבין פשוט מה מדובר שם, מה קרה שם. התורה מספרת לנו על כל הסיפור של בלק ובילעם, איך שבילעם ניסה לקלל את בני ישראל. אז חז"ל הולכים הצידה ומסבירים לנו שבילעם היה יודע את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, הוא ידע לחבר את הרגע כממרה הזו, וזה באמת הייתה עיקר המטרה שלו. והקדוש ברוך הוא עשה את הנס של כל אותם הימים, הקדוש ברוך הוא קווה יכול לפעס, זה מה שאנחנו יודעים את דברי חז"ל. אבל הפסוקים הארוכים מספרים לנו סיפור, עוד סיפור, זה לא סותר, ואנחנו מאוד התרכזנו על דברי חז"ל הזה. אבל מה בעצם, מה התורה מספר לנו כל המערכת שהיה שם? עכשיו זה ודאי שבכלל הפרשה הוא מדבר על הרבה הרבה נושאים. בילעם הוא היה ממש המרכוב של כל המציא שנקרא צד השני של עם ישראל, כל הכתומה וכל הרשע, והוא יצא למלחמה נגד עם ישראל. ואנו יודעים כשיוצא למלחמה אז לא עושים השתדלות רק בכיוון אחד, אבל עושים את כל האפשרויות שאפשר. אז אנחנו רואים בתוך הפסוקים שמצד אחד בילעם, כמו שחז"ל אומרים, רוצה לחבר את הרגע. בצד שני כתוב פסוק וישא עיניו, רש"י אומר, רצה להכניס במים הרע, שזה משהו אחר לגמרי. ובצד אחר חז"ל אומרים, ורוצה להזכיר בונה עגל, לקטרג עליהם, שוב פעם נושא אחר. לא הלך לקראת נחשים, הוא היה קוסם, רוצה לעשות עם כל מיני כוחות טומאה. ובאופן יש הרבה הרבה מערכות מה שבילעם נסע בצד נגד עם ישראל. והתורה מספר לנו איך שכל כלי ישראל לא יכול לצלוח, שכל הכוחות שיש בעולם, כל הגברים שלהם לא יכולו להזיק לעם ישראל, עד שמגיעים לסוף הסיפור. העצה היחידה להזיק לעם ישראל הוא שעם ישראל יזיקו את עצמם על ידי הכוח הבכיר שלהם, הם יכולים להרוס את עצמם, אבל שום אחד בחוץ יכול לעשות להם שום דבר. התורה מספר לנו בקיצור נמרות דבורים נפלאים ונרואים, את כל המערכות שיש, ששום דבר לא יכול להזיז את עם ישראל. עכשיו אני רוצה היום לעמוד המערכת אחת, אני לא חושב שזה כולל את כל הפרשה, אבל זה נקודה בתוך הפרשה שעליו מרחיב התורה יותר מהכל, ואנשים כמוני לא יודעים בכלל מה שכתוב שם. בלק בא ובילעם אמר לו, בנני בזה שבע מזבחות ואקרב לשבע פני ושבע ושבע אלים. זה עכשיו מה בעצם היה הקורבנות האלה? רש"י אומר על המספר של הקורבנות, הוא הקריב קורבנות נגד כל האבות. עכשיו כנראה שזה היה נקודה יסודית מאוד בתוך המלחמה שלו.
וכל כשזה לא הלך, הוא ניסה עוד פעם אותו הדבר. ופעם שלישית אותו הדבר. זאת אומרת שיש פה איזושהי מערכת חזקה מאוד, שהוא ניסה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אולי זה יעזור. זאת אומרת, עוד פעם את המזבחות ועוד פעם את הקורבנות. עכשיו, מה היה הקורבנות האלה? מה הוא בא לעשות איתם? מה הוא בא לעשות איתם? האם זה קשור לעניין של הרגע? כנראה, לא יודע, אצל כשהוא קילל אז את מדיין, לא יודע, גם אז הוא עושה קורבנות, למה צריך את הקורבנות? אם בשביל בלי מקצועים היה לעשות את הפטנט הזה, מה היה המערכת של קורבנות? זה מה שאני רוצה לנסות להסביר היום, בעזר השם, פשוט את המובן, אני חושב הכי פשוט. אני רוצה להגדים שאני נכנס לדברים עמוקים מאוד, ולא הייתי כל כך פותח את הסוגיה הזו, זו סוגיה עמוקה מאוד, אבל היות שאני חושב שזה ממש שם בפסוק, ממש מה הוא רצה לעשות עם קורבנות. בכלל הסוגיה של קורבנות זה בשבילנו סוגיה סתומה וחתומה. בכלל, סוגיה חתומה, סתומה, מה זה קורבנות? ואנחנו יודעים שזה סתומה וחתומה בגלל שהראשון אני נתבחתי בזה. אבל מה בילו רצה עם הקורבנות? הוא ניסה עוד פעם ועוד פעם. משמע שזה היה עיקר המערכת שלו, ועל זה הצלב מטפל יותר מהכל. מה הסיפור, מה קרה שם, מה הוא רצה לעשות, ומה היה לבסוף? זה מה שאני רוצה לנסות להסביר היום בעזר השם. עכשיו, אני אלך לאט פשוט, אני חושב שהדברים הם דברים פשוטים ויסודיים, ולבסוף, אשר אני אגיע, אשר לי, אני אגיע לנושא שלנו, זה השלושה שבועות, זה מי המצורים ותשע שבועות. אני רוצה להסביר פשוט דברים פשוטים מאוד. דבר ראשון, אנחנו יודעים שיש המרכז של התורה, הלב של התורה, שזה חומש ויקרא, בעיקר מדובר קורבנות. יש בזה גם כי בשמועס הרבה, אבל הלב של התורה זה קורבנות. מה זה בכלל הדבר הזה שנקרא קורבנות? מה זה קורבנות? מה זה הדבר הזה? איך מסבירים את זה לילדים? איך מסבירים את זה לעצמם? מה זה המערכת של קורבנות שהוא תופס ממש אחוז עצום של התורה? מה זה הדבר הזה שנקרא קורבנות? עכשיו, המובן הוא פשוט כל ככה. דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת, כדי להבין את הדבר ממש כפשוטה. אני לא צריך לפרט לפני כל הציבור, את השיטה של הרמב"ם בזה, את הרמב"ם בזה. אני לוקח שהציבור יודע. הרמב"ם אומר שקורבנות זה נגד עבודה זרה, הרמב"ם אומר שמה שנעשה לבהמה הזו, כשנעשה אליי. אבל אני רוצה להסביר את הדבר ממש כפשוטה. דבר ראשון, צריך להבין ככה. אנחנו חיים בעולם. עכשיו, בתורה אנחנו יודעים שיש פשט, יש רמז, ויש דרוש, ויש סוד. עכשיו, האמת הוא שבעולם גם כן אנחנו משתמשים הרבה לא רק בפשט, אלא גם כן ברמז. אני אלכם דוגמה. אדם, לא נביא כמה ראשונה שבצענו את זה, אלא יזר פגש את רבקו, נתן לה מתנה. איזה מתנה? צמיד של זהב. וכך נהוג עד היום הזה, אדם בא לתן לאשתו מתנה, צמיד של זהב. על דרך הפשט, הדבר הזה אינו שום מובן. פה מדובר אדם מיליונר, מביא לאשתו יום הולדת, צמיד של זהב. עכשיו, מה יעשה עם הצמיד של זהב הזה? מה שכל נציג של קונצרם, בא לך, היא לא יכולה לזכור את זה. מה יכול לעשות עם זה? מה תגיד? יכול להתקשט עם זה. יש לזכור, תגיד אישה שלא מתקשטת בכלל. היא לקח את זה, שם את זה בתוך הקסטת. אבל מאושרת. מה מובן בזה? יש דבר בעולמנו, נותנים פרחים. עכשיו, הדבר הזה שפרחים, אתם תגידו, זה דבר התופעה של מודרניזציה. יש על זה מדרש, אני חושב שמעתי את זה פעם. זה מדרש אומר על הפסוק למנצח על שושנים, אידס, לאוסף, בריקוי לך מזמור, כתוב במדרש ככה בזה הלשון. משה למלך שנכנס למדינה, עשו לו כתר של זהב וכסף. אומר, איני רוצה כסף, איני רוצה זהב. איני רוצה אלף שושנים.
כך אמר הקדוש ברוך הוא, אין לי רוצה כסף, אין לי רוצה זהוב, שנאמר לי הכסף ולי הזהוב נאום השם, אין לי רוצה לשושנים, שנאמר למרצח על שונים אלה שלא עושים לפני כל הכל. עכשיו כך, בתוך הנמשל את הקדוש ברוך הוא, אז הדעשנים יכולים לדרוש מה שהם רוצים, ששושנים זה מראה, אני יודע, על הלב, כמו שכתוב מה השושנה הזה, שתמיד יש ללב. אבל בתוך המשל של המלך, בעולם, כי יש דבר טבעי בעולם, בתוך המשל של המלך, מה המלך אומר? לא רוצה כסף, לא רוצה זה, רוצה שושנים, אתה אוהב שושנים, לך תקח כסף וזה, לך תקח שושנים. המובן בזה הוא כך, יש שני סוגי מתנה, יש מתנה שהוא פשט, יש פשט, פשט פירושו, אתה צריך את, ואני אתן לך את פארקר, אני בא עכשיו מהבית, ואת כשלם הולכם, קח מתנה, אתה צריך את, יש עוד סוג מתנה, זה מתנה דרך הפשט, אתה צריך את, תן לך חפץ, אתה צריך כסף, תן לך כסף, אתה צריך זה, תן לך זה, יש עוד סוג מנה של דרך הרמז, אתה לא צריך את החפץ הזה, אבל זה בא לרמז משהו. למשל, נתנה מתנה של זהב, תכשיט של זהב. זה מראה, מבטא שההוא בעיניי חשוב. זה לא הדרך הפשט, הדרך הפשט הוא לא צריך את זה בכלל. אבל זה מרמז על איזשהו ביטוי. אותו דבר, המוזג מובן של פרחים, זה ביטוי עוד יותר חשוב. שהשייך ושהאבא שיש לי עליך, זה לא רק אבא דומה, ואז אני צריך לתת לך חפץ שהוא שווה לבטות את האבא, אלא אבא צומח, אבא פורע. ובאופן שבעולם, זה דבר של רמז. עכשיו, תבינו בעומק. הרגשים עמוקים מאוד באים רק ברמז, בגלל שאין להם ביטוי בפשט. בשביל זה, כל המצוות, המובן הפשוט של המצוות הם בדרך רמז. למשל, פרי עץ הדעת, הלב. כפות מרים, השדרה. הדסים, עיניים. לקח את החפצים אלו, והלב, וכל המציאות שלי, כולו רועד ושמח עם הקודש ברוך. יש לזה פשט? אין לזה פשט. יש בזה רמז. והרמז הזה נכנס אומוי קומד מחס הכוח של מצוות, כבי יוכלה להסק. וכן כל המצוות, שויפור, אומר הרמב״ם, אף על פי ששויפור תריאס הכוס, ורמז יש בדוב. אורו ישן עם ישנס. תופסים את השופר, ורועד מרעידים. את מה מרעידים? את כיסי הכובד. איך הגעת את כיסי הכובד? לא בכוח הפשט, כוח הרמז. עכשיו, בכל המערכת המצוות, המצווה שמרמז הכי עמוק זה קורבנות. אין שום מצווה כמו קורבנות. ומה זה מרמז? יש שלושה סוגי מתנות. יש מתנה של דוימן, תן לך חפץ של זהב. יש מתנה של צמח, תן לך שושנים. יש מתנה של חי. הפירוש הוא שהאהבה של השם יתברך הוא אהבה עד כדי שפיכות דם. עד כדי שפיכות דם. זה המובן הפשוט של קורבנות. ולעולם אין מצווה כזו שמבטא שפיכות דם. יש על זה חז"ל, שחז"ל אומרים בספר תסתומת, חז"ל נורא, חז"ל אומרים ככה. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד בתור כלל גדול בתורה. אני מדבר בקיצור. בא בן עזרא ואומר, ואהבת לרעך כמוך כלל יותר גדול בתורה. בא במקום השלישי ואומר, את הקן ואת החטא תעשה בבוקר, את החטא ואת השם יפת לבין הגויים, כלל עוד יותר גדול בתורה, וכך אומר הגמור ככה לך. אז כולנו חושבים, ואהבת לרעך כמוך, הכוונה הוא לאהוב את החבר שלך. זה לא יכול להיות בהמשך למה שכתוב אחר כך. רק הפשט הוא ככה, שמע ישראל השם אלוקינו אלוקי השם הכל, הכלל הגדול בתורה הוא דעת שהקדוש ברוך הוא זה הכל. בא המדור השני ואומר, זה לא מספיק. אפילו שהקדוש ברוך הוא הכל, איך אתה מתייחס אליו? ואהבת לרעך כמוך. עם אבא, הרי הוא ראה ראה אותי, הוא נתן לי את העיניים, נתן לי את החיים. בא המדור השלישי ואומר, עוד יותר חשוב, לחיות כל בוקר וכל ערב, על ידי ביטוי שהוא מסיר את נפש, לשפוך את דמך, זה פירוש את הכבד האחר תעשה לבוקר, את הכבד השיר תעשה בין הבוים, וכך הלכה שאין מצווה כמו קורבנות יותר משמע ישראל, ובשביל זה כיום אין לנו קורבנות. עכשיו זה המובן הפשוט של קורבנות.
המובן העמוק של קורבנות. ולמה צריך להגיד במובן הפשוט כשאני בא להגיד משהו יותר עמוק? בגלל שאחרי כל הדמה הזו, שקורבנות זה בא לרמז. אבל מה זה מרמז? במובן הפשוט של הרמז הוא בא לרמז דוירן, כמו שכתוב בגמורה. אבל איזה סוג דוירן? דוירן של דם. דוירן של דם. דוירן של מסירות נפש. ואין כזה מצווה, לא גוהר המצווה שמבטא את האבא של הקדוש ברוך הוא אבא של דם, שזה קורבנות. וככה לנפש שלך מביא את הגמורה, את הדבר, שהקורבן עולה יותר למעלה מכל המצוות. עכשיו, יותר עמוק, אבל גם כן על דרך הרמז, הקורבן בא לרמז משהו אחר לגמרי. וזה העומק של הקורבנות. זה בא לרמז ככה. יש עולה. יש עולה. עולה בנו עם דוימים צמח חי מדבר. האמת הוא שהמדבר האדם הוא גבוה מאוד. הוא גבוה מאוד. קשה לנו להתעסק עם המדבר. הבהימה מרמז על האדם. וזה מה שאמרנו קודם. אתה שוחט את הבהימה, זה מרמז כששחט את עצמי. זה רמז נוירה. זה רמז נוירה, שחט את עצמי. אתה זרק את הדם, זרקתי את הדם שלי. וזה מרמז מסירוס של דם, כמו שאמרנו. יותר עמוק מזה הוא ככה. הבהימה כולל בתוכו בעצם את הכל. מצד אחד הוא סך הכל חי. הוא סך הכל בהימה. מצד שני יש פה נפש דומה לאדם, מבחינת רמז. יש פה כוח צמיחה, יש לך גם כן כוח דוימן. עכשיו, הבהימה הזו, אתה לוקח אותו, שם אותו על המזבח, ואתה שורף אותו. שורף אותו פירושו, אתה מלא אותו, אתה מחזיר אותו להשורש. אתה מחזיר אותו בחזרה לקודש ברוך הוא. זה פירוש לשרוף. תמיד לשרוף פירושו, אתה שורף אותו, מחזיר אותו בחזרה להשורש שלו. אתה נותן ביטוי שכמו שאני לוקח את הבהמה הזו, שיש בתוכו בעצם קצת תבנית אדם, ותבנית אדם פה למדנו שהוא נקרא תבנית של כל העולמות כולם, כמו שנפש החיים העריך בזה. אני שורף אותו פירושו, אני מחזיר את העולם ומלואו וכל אשר בו, הכל בחזרה ובשיטו של הקדוש ברוך הוא. והקורבן הזה, עם הכוונה הנכונה, נקרא ריח ניחוח, הפירושו עולה לרצון, הפירושו שנכנס לעומק הרוטן של הקדוש ברוך הוא, שמי שיכול לעשות את הרמז הזה, אז הוא נכנס לעומק פנימי הסרט של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כביוך ומרוצה לה פירושו, שאתה עברת, החזרת את הכל לרשות שמיים. ובשביל פעם, בשביל זה קורבנות, זה המצווה הכי גדולה. בגלל שכל מצווה עובר אין נפרד. לקחת חטא שהוא רמח לבונם שסע גידם, אז האמת הוא שהיה אנשים שרצו לקחת ילדים שלהם. התורה לא רוצה את זה. התורה לא רוצה. מספיק לי הרמז. אל תעבור אותי אפשר, אני רוצה רמז. לא רוצה, לא רוצה קורבנות אדם. אתה ברמז, אתה לוקח עולם ומלואו, מחזיר אותו לקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה להגיד לכם את הנוירוי של הדבר, שהגונגוין אמר כידוע, סתם סיפורים. הוא אמר, אם אני אקח את הכבש על המקום הנכון, כשהוא מצא לך לרד לשרוף, אז נגמר העסק, משיח יבוא. כך הוא אמר. אם אנחנו בביטוי נזכה להקריב קורבן אחד כמו שצריך, שלאהוב את רצון מהשם, וזה המערכת שנקרא קורבנות, לאהוב את רצון מהשם. אז יש פה שתי עומקים. רשת כל הידי ביטוי של מסירות נפש, ויותר עמוק על ידי ביטוי להחזיר את הכל לרצון השם. כל מה שלמטרה את העולם, הכל שלך. הכל בוטל ומבוטל לרצון חו האמיתי. זה הביטוי והרמז של קורבן. זה מערכת אחת. עכשיו מתחיל דבר חדש לגמרי. ופה אני נכנס לסוגיה עמוקה. עד עכשיו היו דברים ממש פשוטים. זה לא דברים פשוטים בכלל, דברים עמוקים מאוד. אבל דברים יסודיים שכל אחד צריך לדעת אותם. עכשיו אני רוצה להיכנס לנושא מאוד מאוד עדין, מאוד עמוק. אנחנו יודעים שאנחנו חיים בעולמו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש מערכת של תפירה. יש מערכת של תפירה.
מהו היסוד הגדול של אלה שקופים? מהו היסוד הגדול של הכפיל? מהו היסוד הגדול של הכפיל? היסוד הגדול של הכפיל הוא כך. לא מדברים עכשיו על הכפיל המודרני, שזה אין איזה שום, אין איזה שום, שום אחיזה בשום דבר. זה סתם, כמו שאוי מלאץ אוביון. אבל המערכת הכפילה שנמצא בעולם הוא כך. בעיקר זה היה היוונים. הרמב"ם מאוד מאוד התייחס להם, מאוד מאוד התייחס להם. הרמב"ם כתב ספר שכל הקורבנות זה להוציא מליבם. מה היסוד הגדול שלהם? היסוד הגדול של היוונים הוא כך. היות שהקדוש ברוך הוא כל כך גדול ונורא, הקדוש ברוך הוא לך מחשב את יסוד הכלל, הקדוש ברוך הוא למעלה, למעלה מקום מושג של עולם, איזה קשר יש לו עם העולם שלנו? איזה שייכות יש לו? מה אכפת לו מה שאני עושה? ויש בזה הרבה, הרבה מדרגות של הכפירה הזו. היו כאלה שטענו שהוא לא אכפת למה שקורה בעולם, ועל זה נכתב ספר איוב. זה היה הכפירה של איוב. תראו בספר איוב, אתם תראו שכל הספר איוב מדבר על גדלות השם. הוא בוחר מפונה נגד הקדוש ברוך הוא, מדבר כמה הקדוש ברוך הוא גדול. מה קורה פה? אלא זה מה שהיא הפתעה. היא הפתעה, הקדוש ברוך הוא כל כך גדול, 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 אני לא שייך עשיתי. בשבילו אני כלום. ומי עשה לכל הצרות אלו? עוד פתח יהיה בספיר, מה יקלל את יומו. הקדוש ברוך הוא לקח את העולם, זרק אותו, מתגלגל עולם, לפי המזלות, נצא לי ככה. אבל לא אכפת לקדוש ברוך הוא למה, בגלל שהוא גדול, גדול, גדול. עכשיו יש בזה הרבה שלבים. יש כאלה שאומרים חס ושלום שלא יודע מה שקורה בעולמנו, יש כאלה שאומרים שלא אכפת למה שקורה בעולמנו, וזה כל המערכת הכפירה. עכשיו מה אומרים על זה? אנחנו עם בני ישראל, עם בני ישראל אומרים לא, שאם הקדוש ברוך הוא היה גדול סתם כמו שאתם חושבים, באמת הוא כל כך גדול, לא יכול לתפוס קש עם כל כך קטן. אבל בוא נביא משל קטן. כן? שלמה המלך ידע את השפה של החיות. אני לא יודע את השפה של החיות. אני פוגש פרה, הוא עושה לי מומו, לא מבין אותו מילה. אני לא נעלם מזה. אני כל כך רחוק ממך, יש מרחק כזה עצום, אני לא מבין אותך בכלל. אתה רחוק ממני. הנה שלמה המלך, הוא מבין את החיות. אז מה תגיד? מבין את החיות, אז מסתם הוא לא כל כך רחוק מהם, מסתם הוא קצת פרה. לא, זה לא מחמת החיסרון שלו, מחמת עוצם מעלתו. הוא כל כך גדול שגם המרחק הזה יכול לתפוס שייכות. אותו דבר אנחנו אומרים, מי כאשר מלכנו מגביל השובץ עד כדי כך בוער עולם גדול, עד כדי כך שמשפיע לי לראות בשמיים ואורץ, מחמת עוצם גודלתו, בגלל שהוא כל כך גדול אז הוא תופס שייכות עם הקטן. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו לבוא ישראל, אני חושב חשוב מאוד לדעת את זה. האמונה הזו שיש בבורי עולם שייכת עם עולם, זה נקרא דת. כפירה פירשו מי שלא מבין שבורי עולם שייכת עם עולם, זה ודאי שיש בורי עולם, זה לא נקרא כפירה. מי שאומר שאין בורי עולם, מי שאומר שהסטנדר הזה גדל בתוך הרצפה, אז הוא לא נקרא כפיר. הוא גם כן לא נקרא חמור, לא יודע מה שהוא נקרא, הוא נקרא אדם מודרני. אבל זה הכופרים יודעו שיש בורי עולם, זה ודאי שיש בורי עולם. מי עשה את כל זה? בורי עולם עשה את זה, ודאי. הכופרים אומרים שאין שייכות. האנשי דת, כל הדתות בעולם חוץ מהיהדות, גם היהדות אומר שיש שייכות. בורי עולם יודע מה שקורה בעולם, הוא מורה בענייני עולם. מה החידוש של היהדות? החידוש של היהדות הוא כך. לא רק שהקדוש ברוך הוא יש לו שייכות עם העולם, ולא רק שהקדוש ברוך הוא יודע מה שיש בעולם, ולא רק שהקדוש ברוך הוא משגיח על העולם ומנהיג ענייני העולם, אלא שיש קשר אישי של אב וחיבה ואכפתיות אישי בין בורי עולם לאנחנו. זה החידוש של היהדות. בואו נסביר את זה.
בוא נסביר את זה. אדם שיש לו בהימות, אני אביא לכם דוגמה יפה. אדם יש לו אקווריום, זה אקווריום, יש שם דגי נוי. עכשיו לי אין אקווריום, לי אין בבית, אין לי אקווריום. אולי זה אחת מהחסרונות שלי, אין לי, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי דגי נוי. למה? יש לי ברוך השם ילדים, בקושי למד כמה שלמדו בחדר, כן? אני צריך לטפל בדגים, זה מדי רחוק בשבילי. יש אנשים שיש להם אקווריום, מתעניינים גם כן בדגים, אפילו שיש מרחק עצום. וייתכן שהוא מסתכל, הוא מתעניין, נותן להם אוכל ולא ידע. אבל מורה ורבותיי, כשיש דג אחד שאתה שם לב שלא אוכל, כן? ייתכן שיכפת לך אפילו. אבל אני לא מכיר, אולי יש אנשים כאלו, כן? שבלילה אתה לא ישן, פשוט לא ישן בלילה. אין לך, אני יודע איך להגיד את זה, אהבה אישית. אהבה אישית. מותק, מותק, תוכל. למה? עכשיו כוסות אין קשר. עכשיו בואי לי אוי לא, כביוכל מחמס עוצמס טובוי. לא רק שהוא מכיר אותנו, לא רק שהוא משגיח בנו, אלא הבויכר ביאמו ישראל ביאב. הבויכר ביאמו ישראל ביאב. המילה הראשונה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, לא היה אנוכי השם אלוקיך שבראתיך, אלא אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך אומרת מצרים ובית עבדים, שאני נכנסתי למצרים והוצאתי בך וטיפלתי בך ועשיתי אתכם כנפי נשרים. שיש לי קשר אישי וקשר של אב, וכל התורה כולה שלם המלך בחכמותו כשהוא בא לתאר לך מתן תורה, מילה אחת, מה היה מתן תורה? ישקני מנשיק להשפיל, זה היה מתן תורה. וזה היסוד של היהדות. כשאנחנו מבקשים תורה, אנחנו מתחילים אבו רבו אבתונו השם אלוקינו חמלה גדולה וישרה חמלת עולם. עכשיו פה יש פה חקירה עמוקה מאוד, לדוגמה, יש לך בן אדם שמטפל בילד, נגיד יש לך אישה אחת מטפלת בילד, היא אוהבת את הילד, אבל הילד סוף כל סוף אהבה לאהבה אין דומה. יש אבא של אמא, יש אבא של מטפלת. המטפלת גם כן אוהבת את הילד, אוהבת את הילד, אבל יש אהבה עמוקה יותר ועוד עמוקה יותר ועוד עמוקה יותר ועוד עמוקה יותר. כמו שמפורסם משהו של בשרון צלנצר, אותו צדיק גאון בראשי שיבה וקדוש והכל, שיש לו תמיד שהוא מצוין של מצוין עם ממה שאוהב אותו כל היום ליבו מלא שמחה, ולא מצא הבן שלו שהוא שונא אותו, הוא עושה לו את כל הצרות הלבנות, הוא עושה לו את כל הצרות שבעולם, אבל באמצע הלילה כשפורץ שריפה בבית, פתאום פורץ עמוק עמוק את האבא רק להבן, והוא רק להבן. סוף כל סוף לא לישון בלילה זה להבן. ובאופן שיש אבא יותר עמוקה, ובואו נביא את הדוגמה מבין הדוגמה מהקווי, יש אנשים שאוהבים דגי נוי. אני אמרתי שלא אוהבים דגי נוי, יש אנשים שממש מתאהבים בדגים. אתה ראית פעם מישהו שישב שם על הדג, הזה? זה עוד יהיה, אבל בינתיים עוד לא משמענו את זה. יש בן אדם שאוהב את הבלחי שלו. הייתי מישהו שאני מכיר בן אדם, אני לא רוצה לדבר הרבה, כן? העולם גדול, ידי מי שישב מקשיב פה. אני מכיר בן אדם שהילד בן, יש לו 12 ילדים, בן אחד נפטר לפני 14 שנה, ולא הוא ולא הוא אשתו חזו לעצמה. עד היום הזה רואים את הצלקת עליהם. יש אבא שהוא עומק, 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 עומק. ויש אבו, אבל לא כל כך עמוק. עכשיו תשמעו רבי ישראל מה שקרה פה. בילם טען ככה, בילם ככה, זה שהקדוש ברוך הוא משגיח בעולם,
יודע, הוא מדבר איתי. זה שהקדוש ברוך הוא אוהב את העם בישראל, אני גם כי יודע. אבל איזה עומק יש את האהבה הזאת? עד איזה עומק זה מגיע? אוהב את העם בישראל, בסדר, אוהב את העם בישראל. אבל איזה עומק, סוף כל סוף, עמוק עמוק, יש נקודה שהקדוש ברוך הוא אומר, תראה, הכל טוב, הכל יפה, להיטיב, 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 להיטיב. אבל יש נקודה שגם בסוף כל סוף אני בואי לי אליו, אתם עם ישראל, ויש לה למרחק בינינו אין סופי. כן, זה נתה. סוף כל סוף, סוף כל סוף, בעומק, זה הכל הצגה. זה הצגה להיטיב, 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 להיטיב. מה רצה לעשות בילום? הוא אומר כך. דרך קורבנות, הרי אנחנו עולים, כמו שהסברת, את כל המערכת הקודם, דרך הכוח של קורבנות, אנחנו עולים, מחזירים את העולם, ומגיעים לעומק, נקודה פנימית כביכול של רצון השם. אני אקריב קורבנות נגד האובס, ועוד פעם קורבנות, ועוד פעם קורבנות, עד שאני אגיע לקרבה של הקדוש ברוך הוא, נגיד בן ישראל, בואו נדבר עכשיו בינינו. וכל זה הכל שניות, כלואים. זה מה שבילון רצה לעשות. בילון טען שאני יכול להגיע לעומק כזה שסוף כל סוף לא אכפת לו. שסוף כל סוף לא אכפת לו. בגלל שסוף כל סוף הוא כל כך גדול וסוף כל סוף אנחנו כל כך קטנים. אז יש בזה הרבה מערכות. ביחד הקדוש ברוך הוא יגיד לו למה אני אזרוק אותם? תראה, סוף כל סוף עשו את העגל. סוף כל סוף הם שווים משהו. קדוש ברוך הוא הכל נכון, אבל עשו את העגל. וזה מה שבילעם רצה לעשות מערכת אחרי מערכת, אחרי מערכת, להגיע לעומק נקודה פנימית, איפה שסוף כל סוף אתה גדול מהכל, ולא אכפת לך למסתור שלך. והתורה מספר לנו את הפרשה הגדול והנוירה הזו, איך שהאהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל זה בגדר שבכבודו ובעצמו, ובעומק, עומק, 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 שמה, אדרבה, שמה יש את האהבה הנוירה. אני לא הייתי שם, אבל מה הקדוש ברוך הוא נעלה גדול על מייסטר הגל? מה הקדוש ברוך הוא ענה לבילעם מייסר העגל? אני חושב שהקדוש ברוך הוא לקח לבילעם, אתה טיפש אחד, אתה סתרת את עצמך. הרי אתה נכנסת, פתחת לקהל יוכל, קהל יוכל את הפנים, וכמו שאבא תפתח לו את הפנים, את השחר של הבן, וגיד, אבל סוף כסף הוא לא ילד, אז הוא ילד רע. בפנים, מה אכפת לי בכלל שהוא ילד רע? הוא הילד שלי. אבא רבא, בפנים, תגיד לאבא, סוף כסוף הילד רע, ככה, תעשה שחיתה, שויתה. וזה הפרשה של בילעם, למד אותנו את הסוגיה, כמה עמוק האכפתיות של השם יתברך לעם ישראל. לפי אני הרדיתי, אני חושב, בבחינת מתן תורה, שהכל היה ביטוי של שקרים, של אהבה, חז"ל אומרים, עוד לא השתכנענו ממתן תורה. מתי השתכנענו? מהמייסטר שהיה אצל מרדכי ואסתר. אני לא יכול להצביע פסוק אחד, אבל דבר אחד אני יודע, ששם יש פסוק נוירה. בלילה הוא נות דשנס המלך. מה קודש נות דשנס המלך? הפשט הוא ככה. אדם במשך היום עושה המון המון דברים. בלילה תסגר את עיניים הוא חי עם עצמו. כמו הדוגמה שהבאתי לכם. רופא בבית חולים. הייתם פעם רופא בבית חולים? הוא מלא רגש, הוא אוהב את הפרסנטים שלו, הוא מסנף של הפרסנטים שלו. כשהוא מגיע הביתה והראש שלו נגיע בקרית, אחרי שעות עבודה. אחרי שעות עבודה. זה לא הילד שלי. בלילה נורד השנס המלך. מה קורה נורד השנס המלך? זה הינקל שלי. כשבוך כביכול לא יכול לישון, מה פשוט לא יכול לישון? כביכול בתוך הדחבוי ביובה עצמוי. האכפתיות על עם ישראל, אז כיבוד הפרד ברוצים.
ובילעם את זה הוא לא האמין. את זה הוא לא האמין. סוף כל סוף, עמוק עמוק, איך מגיעים כל כך עמוק? דרך קורבונס. אני אעשה עוד פעם קורבונס, תקח את העולם, לשרוף אותו, הכל בטל ובוטל, יש רק בו אלי עולם, הכל בטל ובוטל, יש רק בו אלי עולם, יש רק בו אלי עולם, נו בו אלי, מה אתה אומר? סוף כל סוף זה הכל הצגה. סוף כל סוף אתה, יוחד וביוחד, אלה מבעלי, אין עם ישראל. עשו את העגל, פח. תזרוק את ההצגה הזו. והתורה מספר לנו את האמת הוא שכאן ביוחד השייכס והאב הוא בכבוד ובעצם. עכשיו מה שאני בא להסביר עם כל המערכת הזו, יש לנו מועדים, יש לנו מועדים שמסבירים מסרים של היהדות. פסח מסביר לנו את השייכס הבסיסי, את החירות מלך המובן, חירות מיצהור. שבועות מסביר לנו את התוירת. סוכות מסביר לנו את השמחה. וראש השם מסביר לנו ירד שמיים. השלושה שבועות מסביר לנו את הנקודה הזו. את המעורבות האישית והאכפתיות העמוקה שיש בין עם ישראל לקודש ברוך הוא. וזה מתבטא דרך דמעות. דמעות זה שפת הלב יותר מהכל. לדבר לפטפט ולרקוד ולשמוח ולכל מצב מורה לשבת בסוכה זה הכל מייסר. אבל מה קורה עמוק עמוק? פה אנחנו עושים את המועד, את התשיבות. באותו יום שתפסנו כאן ויוכל, הוי הקודש ברוך הוא בו יחד. הפירוש הוא שהעוול והשייכות הוא עומק עומק בכבוד ובעצמו. וזה הגוון של הימים אלו. ובעיקר כמובן, העבודה של הימים אלו. כמה שאנחנו שייכים למערכת הזו, שנקרא אכפת לך באמת, בכל מה שנקרא יהדות. עכשיו, אני לא מדבר עכשיו על ילד רחמון עצמה שהולך, לא מדבר על ילד שחולה, אבל פה בני ברק, כן? פה בני ברק שיש לך 46 מעלות חום, כשהולך מקרר, לא יש לי בלילה. יש דבר שיכפת. תדע לך, רחמון עצמה, זה הולך מקרר עוד קצת קיץ. יש דבר שיכפת עליך, יש דבר שיכפת לנו בחיים. כשהולך מזגן, תן לך פה בישיבה. מה אם הבוקר המזגן הלך? יש לי. יש תום שאכפת, יש תום שאכפת לנו בחיים. והאכפתיות יש לזה עומק לסנים, עומק, עומק לסנים, עומק. יש פה מערכת כמה אכפת לנו. על בוילולם, על צער השכינה, על עם ישראל, על הצורה של היהודים, על הקודש ברוך הוא שבוחר. אבל כמה, שוב פעם, לא זמן, אנחנו ודאי שכל אחד מוכן לא מתקלח 9 ימים ולא לחתונה 3 שבועות, אנחנו מוכנים את הכל. אבל זה לא, זה כמו כל דבר שצריך לעשות מייסים. אבל יש פה מערכת שבא לברר ולהבהיר את האכפתיות. וחזל אומרים לנו, חזל אומרים לנו שבתשעה באב נולד המשיח. מה עכשיו בתשעה באב נולד המשיח? עכשיו זה הוא ככה, שכשאנחנו עושים מערכת, מערכת מתחיל בשבועות בתמוז, ואנחנו נכנסים עמוק ועמוק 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 ועמוק, עד שעוברים את ראש חודש ועוברים את תשעת הימים, את השבוע של חל בו, מתיישרים על הרצפה, מגיעים לחצות, אותו רגע שנשרף בית המקדש, והיהודי פשוט פורץ. ואני לא מדבר על יהודי כזה, אבל עם ישראל בקלות יש להם את ההגשם האלו. אותו רגע הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, טוב, קח את המשיח. אם כל כך אכפת לך עליי ועל השם יזברך, בכל העסק, אז פשוט זה פורץ את הלב. ואותו רגע משיח, אותו רגע יהודים קם מארץ מה. זה באמצע תשעה באב. אותו רגע קם מארץ מה. וזה עצוב לדבר על זה בגלל שכמה אנחנו רחוקים מכל הדברים האלה.
אבל שוב פעם להבין את המערכת של הימים האלו. ואני אדם שלך שוב פעם, לפי דעתי, זה ממש הפשט שם בפסוק. בילם רצה לשכנע את הקודש ברוך, רבינו שלם סוף כל סוף לא אכפת לך. יש לך עובס, זה כנראה קצת יותר עמוק מעובס. אפשר לקרס יותר עמוק מעובס, אפשר לקרס עוד יותר עמוק, אבל סוף כל סוף זה לא בעיה שלך, בגלל שאתה למעלה מהגור. בילם היה יבוני מובהק. הוא אמר, טוב, אני צריך לקרס עוד כמה שכבות. התורה מספר לנו, כל אותה מה שאני לא קראתי, אני לא רוצה כל כך לחבר את הדברים, זה כבר דירוש. כפי שאני חושב שהוא נכון, זה פירוש, ברגע שהקודש ברוך הוא כועס. רק שהקודש ברוך הוא אומר, סוף כל סוף צריך סדר. ואותם היום הקודש ברוך הוא אומר, אבל השייכס שלי עוד יותר עמוק. זה שייכס של אבא של אכפתיות. וזה העבודת של ימים אלה. לקנות את השייכס האמיתי שיש לנו עם השם יתברך, ומה שקורה בעולם, וזה העבודה של ימים אלו. עכשיו, יש פה עוד נקודה שהוא לא רחוק. יש פה עוד נקודה שקורה בימים אלו שצריך לדעת אותה. זה לא רחוק, אבל צריך לדעת אותה. בימים אלו אנחנו מתעסקים בצרות ישראל של העבר. בצרות ישראל של העבר. תשעה באב מספרים את החורבן ואת הרוגי בית הדבורים הנורים שהיו שם. הימים האלו בא לספר לנו עוד דבר, וזה קשור מאוד. אולי נגיד לכם את זה עם חזר. יש חזר מפורסם, גמור בברוכס, גמור שם דן לגבי תפילה, עוד פעם תפילה. ספר הגמור אחד מהמרואים להתפלל, ותפלל עוד פעם. שואל הגמור, אולי לא כיוון לי בו, אולי לא כיוון לי בו. אומר הגמור, מה זה לא כיוון לי? אני לא זוכר את הגמור עכשיו, כל המדים את הגמור. מה זה לא כיוון לי בו? אנחנו ניקח פטיש של נפח, ונתן לו על הראש. לא שני הגמור שם. וככה אתה עונה לי. מה זה לא כיוון לי בו, אומר הגמור? עכשיו מה הגמור אומר? מה זה לא כיוון לי בו? ניקח פטיש גדול ונתן לו על הראש. טוב, עכשיו הגמור, אני יודע היטב, מישהו היה אומר עליי עם פטיש גדול, הייתי מכוון היטב. אבל תראה מה פה המילים האלה. לפי הבנה שלי, לפי הפשט, עוד לפני שנגיע למה שאנחנו נבנים. הרי הנפש החיים מדבר על נוירויס ונפלויס, שיש בתפילה. אומר גם לא כיוון לי בוי, מה פה לא כיוון לי בוי? עולה לשפנס, וככה לחלום. אומר גם מה פה לא כיוון לי, מה הוא חושב? שזה דיבון בעלמה? אתה יודע פעם פטיש, אתה תשתפש, פטיש עוד ככה, אתה יודע? אז הוא בונה משהו, שווה משהו, זה חליס חפצה. ופטיש על הראש, אז יש לו גם כמה להגיד. יש כוחות בעולם. מה אתה חושב? אמת הוא שלא אמרתי כל הגמורים. שכחתי להגיד לכם. אומר הגמורה, מי יגיח הברוסה כלפי שמיה? זה לא שני הגמורים. תיקח פטיש, תלו על הראש. אתה חושב שזה פטפוטין, אתה מדבר עם חבר שלך? זה עסק רציני. עכשיו, מה נקרא אצלך עסק רציני? פטיש של הפך זה עסק רציני. איזה פעם פטיש של 5 קילו? פטיש של 5 קילו זה לא בדיחה. כי שתופס את הראש, אז זה לא מצחיק. אומר גמר, מה אתה חושב זה מצחיק? וזה עוד דבר שאנחנו, הסוגיה של שלושה שבועות ושל תשעת הימים של תשעת הימים. לא יודעת שכל המערכת הזה שנקרא תוירה, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. כי שלא שברו את התוירה, אז היה חורבן. איך היה נראה החורבן? איך היה נראה החורבן? שבע שנים זוגלו כרמסי אמד, אמרו לי בטא. זה עשה נחל של דם מפה עד ים הגודל. אתה חושב שזה מצחוק אחד גדול? ולמה זה לא מצחיק? למה זה כל כך רציני? אז נסביר את זה. נסביר את זה פשוט מאוד. תפר לך עוד מלך הדור שבא לבני ברק. אומרים לו, כי זה הר, אתה מבין? הוא עושה אפשי. הולך בני ברק. זה מצחיק? זה לא מצחיק. תפר לך עוד מלך הדור שהולך עם הכפיים שלו. עם הגפיים שלו.
דרך אגב, זה ממש פשוט בפסוק. הפסוק אומר ככה. קודם כל אמר לה ככה. מה שלבטא, זוכר שהם ישראל עשו את העגל, מה אמרתי לך? לך ראיתי שיחסנכו. לא זוכר שאמרתי לך? ואתה צעקת? אחר כך יצאו המרגל, אמרתי לך, אכל את זה כרוגע? אני מדבר, אני עושה... יש לפעמים שמישהו כאן יוכל להגיד אותי, אני לוקח את היד, עושה ככה. קודם כל אומר, אני הייתי עושה ככה. וככה פינה שהוא שלי, זה נגמר העסק. ואין אף אחד שיכול, אני לא אגיד לך מילה, הייתי עושה ככה. למה? בגלל שהדבר הזה אכפת לי, השייכס ברם ישראל הקודש ברוך הוא, לא שנכריע, אני מהולך בעניין, אני הייתי עושה ככה. מה קרה? מה שקרה הוא פשוט שפנחס תפס לפה שקודש ברוך הוא הספיק לעשות ככה, אז הוא עשה ככה. הוא עשה ככה, הלך זה מקודש ברוך הוא עושה ככה. אם יש מישהו שהוא דפק על השולחן, אני לא צריך כבר. אבל זה ביקח על השולחן, היה גומר את העסק, גומר את העסק. התורה לא צחוק ולא בשחק. ולא קליסס בני ישראל בכינושי. אומר לנו שלושה שבועות, אל תחשוב שכל המערכת הזה זה בדיחה אחד גדול, זה לא חבר שלך. הקדוש ברוך הוא קו יכול להתרגז, נהיה מזה חום בית המקדוש. והיה יהודים שרצו לשכוח שהיהודים נהיה מזה שואה. וכשהקדוש מלך הבושן עושה ככה, הולך בני בה, כשהקדוש ברוך הוא טיפה מתרגז, הולך 6 מיליון. זה לא בדיחה. אבל מה זה מראה על אכפתיות של בואי נקול הוילום? יש פה אכפתיות. הסיפור הוא לא משחק אחד גדול. ואלו השתי מסרים של הזמן האלו. מצד אחד, שהעסק שאנחנו מתעסקים בו הוא רציני. לא של הורא זה רציני, בגלטוירא זה רציני, תלמטוירא זה רציני, השחרס הוא רציני, המנח הוא רציני, כל היהדות הוא עסק רציני. אז כל השנה אנחנו ברוך השם צדיקים גדולים. אז ברוך השם, יש פסח ויש שבועות ויש סוכות ויש ראשון יום כיפור. בשלושה של הקדוש ברוך הוא אני רוצה להגיד לך משהו, אל תחשוב שזה הכל משחק. אתה יודע, זה רציני. זה דבר אחד. ודבר שני, למה זה כל כך רציני? בגלל שתראה כביכול כמה שזה אכפת, באיזה עומק זה אכפת ולמי זה אכפת. ופה כביכול אנחנו יושבים שלושה שבועות ואנחנו שומעים את הבכיות של כביכול של בואי לכל העולמים. וכמה שהן עמוקות וכמה שהן אמיתיות, וזה בא למד אותנו כמה שהשייכס הוא אמיתי עד אין סוף יוסף. ומה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? רק את זה, שתהיה שותף בתוך השייכס הזה של היהדות שלנו, האכפתיות שלנו, שהיא בתוך עומק הנשמה שלנו. רק זה הקדוש ברוך הוא רוצה, שתוכל ביום אחד בשנה להגיע לבכות שאכפת לך על מה שקורה, שאכפת לך שזה שהקדוש ברוך הוא בוכה על הבנים שלו, שאותו חילוני שהולך עם קוקו והגיל באוזן אחד, שהקדוש ברוך הוא בורא לה בוכה לבן יוחד שלו, ושבילום העיד לנו שאין שום עומק שהקדוש ברוך הוא יגיד הכי רק עליו, זה הבן יוחד שלי, ואין שום עומק שהקדוש ברוך הוא יגיד סוף כסוף מה אכפת לי עליו. ונוגל שנת המלך שגם אתה תהיה שותף בתוך המערכת הזו. אם אתה שותף בתוך המערכת הזו, יש לך הבטחה שאותו יום שהקדוש ברוך הוא סוף כל סוף יהיה לך השם ומאי סוף, אתה גם כן תהיה שם. ולא כותב שום תנאי של צדקס ושום דבר. כל המסבל על חורבנוי, סוף וראי וישוע עושה, הישתתפוס, השייכס. סוף כל אתה תהיה שם. וזה עצוב מאוד. אני תמיד אומר את זה, אני חושב שגם פה אמרתי את זה. חתונה, כולם רוקדים. היית פעם חתונה. תופס את החתן, הוא רוקד. הוא טעה, זה לא חתן, זה לא חבר שלו בכלל. זה היה, החתונה שלו זה מחר, פשוט טעה בהזמנה. הוא לא, הוא מחפת לו. הוא רוקד. כל אחד יכול לרקוד. בלוויה מי שרוקד הוא מחוד. מי שבוכה הוא מחוד. היית פעם לוויה כמו נוצלן, אחד שהוא מטפח בבכי, אגיד לו, אני לא הכרתי אותו, אבל סתם, המאמר. תשיבוב,
כל היום אלו מבטא לנו מי הוא מחותן באמס, מי הוא שיש לו שחס באמס. ופה נפתח ביום אלו כביוכל את פנימיס, כביוכל פנימיס הלב של השם יזבורך. פותח, הקודש ברוך הוא פותח את הלב. אלה זה מקור, אבל חסידים צועקים ששלושה שבועות זה כנגד מראש השנה עד החודש שמיני עצרת. לא יודע אם זה מקור ממש, אבל השייכס, זה השייכס במערכת, במערכת. יש פעמיים שלושה שבועות שפותחים כביוכל את הפנימי פנימי שברי אוילה. ראשון יום נרויה, יום נרויה, פותחים את השייף ופותח כביוכל בלי בו יסבורך. אלה שלושה שבועות זה ימים שהכל פתוח. ואפשר מי שמצטרף להבכי של עם ישראל, מי שמצטרף ומרגיש את הלב, מרגיש את האכפתיות, הוא גם כן שמה, אז שמה יש כל העושר, שמה יש כל העושר. בצד אחד ימים קשים מאוד, עצובים מאוד, אבל אפשר לזכות בימים אלו, אפשר או לזכות בימים אלו, מה שאי אפשר בשום יום. בשביל זה נקרא מועד, זה הרמז, נקרא מועד, זה כמו אחד המועדים. מה זה מועד? זה יום של אור, יום טוב, יום של אור, יום שפורץ אור. ימים אלו פורץ אור, אבל איפה פורץ את האור? מעומק הפנימי זה השגופה של השם יתברך, מעומק הפנימי זה אכפתיות. עם ישראל בגולוס, עם ישראל בגולוס, יש מדרשם על זה, צדיק אמרו את זה, אנחנו עוד נגגל לקצת גולוס. אני לא יודע אם אנחנו נגגל לגולוס, לא נגגל לגולוס, אנחנו מהר נצא מהגולוס. אבל עכשיו שאנחנו בתוך הגולוס, אנחנו צריכים לשתף את זה ולבטות את האכפתיות שלנו ולבקש על עם ישראל. עם ישראל זה כל כך נמצא בצור הזה, נוירה ואויים, נוירה ואויים. אנחנו כל כך מתרכזים על החילונים, על על השנאה, על על המלחמה. מה יש לתרגז? איפה רחמונס? רחמונס בצד על עם ישראל, המצב של עם ישראל. כל כך הרבה ילדים יקרים של בורי כל העולם, ואם אנחנו נבקש עליהם, אז יהיה מאוד אוהב את השם.